צריך רגע, אבל צריך ש... כאילו שתראה אותך, שלא נוחה את הגב. וגם וגם. רגע, אנחנו עושים פה תיעוד של כל אחד מהנפשות הפועלות. שיראו מי זה לובצ'וק המגניב. לובצ'וק, תן לנו פה איזה משהו מגניב. יום אחד נסתכל על הסרט הזה ונזכור שזה הבמה של הפרויקטים. הופה. שווה עשרה של דניאל זמיר. זוכר ולווה. זוכר, זוכר. ארי, איך הוצאת את האקורדים של זה? חבר שלי עזר לי, אחד שהוא גיטריסט על, קוראים לו מטן. מטן גילת. שנייה, יש הוראות מהמנכ״ל. תעשה הפסקות בין לבין. למה? וכשאתה עושה זומי, תעשה את זה לאט ולאט אחורה. וכשאתה עובר, אל תעבור מהר. לאנשים, תעבור ל... לא ככה. נראה לי נעשה עוד איזה. זה עכשיו נועם יצלם, אני הולך לישון. תכף איזה יהיו עוד שלוש סטעים שלנו. של מי המצלמה? של טלי, שימו את החדר בקסט הזה.